אני לא חושבת שהייתי אומרת שהשמאל נפל כשאני מסתכלת על החלוקה בין הקצים בגדול. אבל הימין ניצח, כן. השמאל הקצין. ובסופו של יום גרים פה המון יהודים במדינה הזאת שמחשבים את המדינה הזאת כמדינה שלהם. וברגע שאתה מערער יהודי לגבי קיומו, הוא פשוט מתעגל. וזה מה שקרה. פחד זה מרכיב מאוד חשוב בהתנהגות של בן אדם. אנחנו עם ההיסטוריה הביטחונית שלנו, אנחנו מפחדים. אז אנשים מעדיפים את הבטוח, מאשר את השינוי. צריך להיות מישהו אחר בראש המפלגה. מאז שרבין הלך, אז העם פחות בוחר בשמאל. ככה המצב הוא לא משהו, שהמצב לא ידבר, לא יותר גרוע. אני מבינה אם זה המצב, שפשוט זה מה שאנשים רוצו להצביע, זה מה שמאמינים, ומאמינים שזה עדיף לנו וטוב לנו, אני פשוט לא מסכימה איתם. אני חושב שהרשימה המשותפת היא דווקא לא נפלה. זאת אומרת, היא דווקא איזושהי הפתעה או תוצאה חיובית של הבחירות האלה. נראה לי זה לא ישנה הרבה, כי המערכת הזאת שיש לכם פה בארץ פשוט לא עובדת. אתם לא, השמאל לא נותנת לימין לעשות משהו, ופשוט הימין לא ייתן לשמאל להגיע לממשלה. כולם ימנים פה בארץ. אין מספיק שמאלנים. אין לי תשובה, אני פשוט לא מצליח להבין את הכסף שיש לביבי על האנשים, שלא נדע הוצאה.